מאיה, תעזבי את זה רגע, תעזבי את זה. קחי את זה, קחי את זה. בשתי ידיים. לא את זה, מאיה, רגע. תעזבי את זה. בשתי ידיים קחי את הירוק, הנה. זה טעים. זה טעים? זקי, זקי, זקי. זקי, זקי, זקי. אתה רוצה את זה? אתה רוצה את זה? מאיה, זה טעים? מאיה? מאיה, מאיה, סוויט פפאיה, זה מאוד מאוד טעים. מאיה? מאיה? מאיה, יש לה צעצוע טעים, היא לא רוצה לדבר עם סבתא. היא לא רוצה לדבר עם סבתא. Zachary, Zachary, Zachary. Zaki, Zachary. מאיה, מה קרה לצעצוע הטעים שלך? זה טעים. זה טעים. וואו, זה טעים. יש לזה טעם של עוד. יש לזה טעם של עוד? מסכנה, מאיה, לא נותנים לך אוכל. קחי. קחי כמו בן אדם. הנה, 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 הנה. הנה, הנה, מאיה, הנה. מאיה. מאיה. זה טעים, מאיה? זקי. זקי, למאיה נתנו צעצוע טעים, לא נתנו לך? מה? למה? מה את מתרגזת? את רוצה צעצוע טעים? הנה. הנה, אוקיי. הנה. זה טעים. זה טעים מאוד אפילו. זה כמעט כמו אוכל. את לא יכולה לאכול את הידיים. הנה. את מתרגזת סתם.